המצב בעזה הוא כזה. לפני שנתיים חמאס זכה בבחירות, ומדינת ישראל החליטה להתעלם ממנו עד אשר הוא יכיר בישראל, יכיר בהסכמים, יעשה עוד מיני דברים נוספים שאין בכוונתו לעשות. לפני חצי שנה חמאס השתלט בפועל על עזה, וישראל קיבלה את הטיעון של הרשות הפלסטינאי שזו השתלטות לא חוקית, השלטון שם לא לגיטימי, לכן נכון להתעלם ממנו ולכן נכון לא לספור אותו. מה לכן התוצאה? התוצאה היא שיש מצב שבו יש חילופי מעלומות צבאיות בינינו לבינם. לצערנו אנחנו לא מצליחים להפסיק את ירי הקסאם. אין שום מנגנון שיגרום לחמאס לרצות להפסיק את זה, משום שהוא לא יקבל על זה שום דבר, כי הרי לא מכירים בו ולא מכירים בשליטתו. אני לא הבנתי את מילת הקישור שהרי. האם הוא לא מפסיק לראות מפני שאנחנו לא מכירים בו? הוא לא מפסיק לראות כי אין לו סיבה להפסיק לראות. למה? כי כל העניין צריך להיות בנוי בעצם על מנגנון של מידת הכדאיות של החמאס להסכים לאלף ולהתנגד לבית. למעשה צריך ליצור את המצב הבא. היתרון מבחינת ישראל במצב שנוצר זה של הראשונה, מזה שנים, יש בעזה שלטון שהוא מה שנקרא באנגלית accountable. דיינו, הוא גם שולט וגם אומר, אני אחראי למה שקורה. זאת אומרת, יש עם מישהו לנהל איזשהו סוג של דו-שיח, לדרוש דברים וגם לקבל דברים, דבר שלא היה קיים. אגב, לא היה קיים כל עוד הרשות לכאורה שלטה בעזה. במצב הנוכחי, אתה יכול להגיע עם הרשות השלטונית הזאת, שהיא רשות שלטונית לפי... אם מותר לי כאן לעצור אותו, כדי שתדייק. מה פירוש? כאשר הרשות טענה שאיננה אחראית לגורל הפלסטינים, היא אמרה שאנחנו מתעמרים בהם. לא, לא. ולכן היא איננה אחראית, לא מפני שהיא לא רוצה להיות אחראית, היא לא התפרקה מאחריות. לא, זה לא היה המצב. המצב בעזה, חבל שנעסוק בעבר, אבל המצב בעזה... לא, כי זה מה שאומר החמאס היום. לא, תן לי... אתם עדיין השליטים. לא, לא, תן לי להסביר. מה שאמרה הרשות הפלסטינאית עד לפני חצי שנה, זה שאנחנו, הרשות הפלסטינאית, באמת לא מעוניינים שיהיה ירי של קסאם, אבל אנחנו לא שולטים בשטח ובמה שקורה פה. אומר החמאס, אני גם שולט, וגם אני נושא באחריות למה שקורה פה. ולכן יש פה כתובת, וכתובת היא יותר חשובה מהרבה מאוד דברים אחרים. עכשיו, כתובת למה? צריך להציג, וניתן להציג בפני החמאס, גם מתוך, אני אומר, ההיכרות עם האינטרסים שלו, שתי חלופות, שאחת מהן זה גזר יותר גדול, והשנייה זה מקל יותר גדול. הגזר יותר גדול אומר את הדבר הבא, בואו נסכים לדברים הבאים. א', הפסקת פעולות האיבה בינינו, אל תראו קסאם, אנחנו לא נתקוף אתכם. ב', הסדרה של מעבר פילדלפי שלא מוסדר כרגע, שהחמאס מבחינתו יש לו יתרון בלהסדיר את הנושא הזה, כי גם זה חלק מהקרה בזה שהוא הזה ששולט בעזה. הסדרה ו... כפי? הסדרה זה אומר גם פיקוח על מה נכנס ומה לא נכנס לעזה, שכרגע זה פרוץ לחלוטין, כי אף אחד לא שולט. והדבר השלישי, הסכם להחלפת שבועים, כי החמאס אומר, אתם רוצים להחליף את השבועי שלכם בשבועים, דברו איתי, ואני רוצה לשחרר שבועים שלי אלא שבועים של אבו מאזן. את שלושת המרכיבים האלה, אפשר להשיג אותם, וזה מבחינתי גזר יותר גדול. אבל אין לו משמעות אם גם אין מקל יותר גדול. ומה זה המקל יותר גדול? אם אתם לא רוצים להפסיק, דיינו לא רוצים להפסיק את ירי הקסאם, שאתם בעצמכם אומרים שאתם נושאים באחריות למה שקורה שם, אז מבחינתנו אתם והישות המדינתית הזאת נמצאים בעימות מזוין, ובעימות מזוין זה כמו במלחמה, ולכן אנחנו נתקוף את מוסדות השלטון שלכם, ואת התשתיות שלכם, וסיכול ממוקד של מנהיגים שלכם, ונפסיק באופן טוטלי את כל הזרמת הדלק והחשמל, לא באופן מגומגם כפי שהוא כיום, לא בתור הנישה על מה שעשיתם, אלא בתור סנקציה. עכשיו, מה זה סנקציה? סנקציה אגון לתת למישהו שמסוגל גם להוריד את הסנקציות, כל מה שנדרש יפסיקו את הירי. וכששתי החלופות האלה יהיו ברורות מול העיניים שלהם, החמאס יבחר בחלופה שהיא משרתת במקרה הזה גם את האינטרסים הישראלי. מה שאתה אומר למעשה זה שישראל שגתה במדיניות שלה בכל השנה האחרונה, כיוון שזה בדיוק מה שהחמאס הציע במשך שנה כמה וכמה פעמים. הוא הציע, הוא אמר, תראו, לא מכיר, אנחנו לא נכיר במדינת ישראל, אל תדרשו את זה אפילו מאיתנו, אבל אנחנו מציעים לכם הודנה. הודנה של הפסקת אש, הפסקת פעולות, אתה קורא לזה הפסקת פעולות איבה משני הצדדים, אבל הפסקת אש, לא יהיו קסאמים, זה יהיה באחריות שלנו, למרות שהג'יהאד עושה את זה ולא אנחנו, זה יהיה באחריות שלנו, לא תהיה אש ואתם לא תעשו סיכולים ממוקדים, והגבולות יהיו שקטים לחלוטין. ואת זה ישראל הרי לא קיבלה, היא לא קיבלה במשך שנה שלמה, משום שהטענה הייתה שבשנה הזו מה יעשה החמאס? חמאס יתחמש ויתחזק עוד יותר. ומה הוא עושה עכשיו? שוב, אני אומר, מה שאתה אומר בעצם זה במשך שנה שלמה, ישראל במקום לנסות ולחזק מה שנקרא את אבו מאזן,
ולנסות ולהחזיק אותו כמעט כבובה של הפלסטינים, אתה בא ואתה אומר עכשיו, שגינו, צריך היה לקבל את ההודנה הזו, ולקבל את התנאים האלה גם של החמאס. אבל אני רוצה לשאול אותך דבר אחר. מה זה יעשה לאבו מאזן בגדה אם אנחנו נגיע להסבר כזה עם החמאס? מה עושה בינתיים מה שנתפס כניסיון ישראלי לחזק את אבו מאזן? האם זה באמת מחזק את אבו מאזן? הרי בעיניים פלסטיניות, בידיים בעיניים פלסטינית בעזה, כל מה שנתפס כניסיון לחזק את אבו מאזן במשתמע כנגד החמאס, זה שהמשטפיות של אבו מאזן עם ישראל, זה ודאי לא עוזר לו להיות לגיטימי. ודיל שלנו עם החמאס לא יחליש את אבו מאזן? א', בעזה אי אפשר להחליש אותו יותר משהו חלש. לא בעזה, אני מדבר בגדה. אני אומר, להחליש את אבו מאזן יותר משהו חלש לדעתי לא ניתן לעשות, והמחשבות האלה, כאילו אנחנו יכולים להתערב בפוליטיקה הפנים פלסטינאית, לחזק את א' ולהחליש את ב', בדרך כלל או לא פועלת או פועלת בניגוד או בהפך ממה שאתה רוצה להשיג. לכן המציאות, בוא נכיר במציאות, המציאות היא שיש לך כיום שתי ישויות פלסטיניות, אחת שחצי שולטת בגדה והשנייה שמאוד שולטת בעזה. זה המצב דה פקטו. אם אתה מנסה להגדיר את עזה במונחים הכי נכונים, עזה הכי קרובה להיות ישות מדינתית עצמאית מאשר כל דבר אחר, ולכן בוא תתייחס אליה כזאת. והעובדה שהיא מוכנה לשאת באחריות, זה אומר שאפשר לדרוש מן הדברים, יש לה גם מה להפסיד, ואפשר ליצור מולה הרתעה שזה הדבר הנכון. כי החלופה אם לא תעשה את זה, היא לא בכך רק להישאר במצב הקיים. חלופה אם לא תעשה את זה, זה מבצע ישראלי גדול בעזה, יש לו מחירים ישראלים ברורים, ואם מדברים על תהליך המדיני, זה יקלקל את התהליך המדיני יותר מאשר הסדרת היחסים. אנחנו מדברים עם חמאס, אנחנו מדברים איתם על עסקת שבוי באמצעות פרוקסי, באמצעות תווכים. אנחנו מדברים איתם באמצעות אש. הם יודעים שברגע שהם יפסיקו לראות טילים, אנחנו נפסיק להרוג את אנשיהם. לא צריך להסביר את זה באמצעים דיפלומטיים. לא הכל ברור. עכשיו, מה שאתה אומר הוא שהם אמורים להסכים לפיקוח על כניסת נשק אל שטחם. איך אנחנו נבדוק את הדברים האלה? תראה, תשווה בין חלופות. המצב הנוכחי הוא הרע מכל העולמות מבחינתנו. אני לא בטוח בזה. למה? כי אולי אתה תניב פירות בעוד שנה, אבל לך אין סבלנות. טוב, תלוי איפה אתה גר. אם אתה גר בסדרות, אז המצב הוא יותר נסבל. אם אתה לא גר, המצב הוא לא נסבל. אתה גר במקום אחר, יכול להיות שהוא נסבל. אני חושב שהמציאות שבה יורים כל יום על מדינת ישראל, ולא רק שיורים, אלא אין ישראל מענה, ואין פה הרתעה אפקטיבית כנגד גורם שלטוני שאומר, אני מוכן שירתיעו אותי. אתה רוצה לשלול את ההרתעה. אתה אומר, לא כדאי לנו, אתה מודיע להם, לא כדאי לנו להיכנס לעזה בכוח. כן כדאי לנו להיכנס לעזה בכוח. אני חושב שאפשר ליצור מחיר הרבה יותר גבוה בפניהם, ואת המחיר היותר גבוה, שכחנו את הנושא הכלכלי, שעוד פעם, תראו גם מה שקורה בעניין הזה. מדינת ישראל, במקרה הזה רשויות המשפט הישראליות, אומרות, ישראל נושאת באחריות ישירה לתושבים בעזה, ופותרת את הרשות השלטונית שנמצאת שם.